ומצרף אלינו את סגן ניצב שמעון דהן, מפקד תחנת לוד. שלום אדוני. שלום וברכה. הבנתי שהוציאו את פלוגות מג"ב, הרוחות נרגעו אצלכם? חזרה לשגרה? לא, אין דבר כזה הוציאו את כוחות מג"ב. כוחות מג"ב עדיין נמצאים פה, פרוסים, בכוחות מתוגברים. כולם? בכוח מלא כמו שהיו לפני שבוע? עדיין יש פה כוחות שנותנים מענה. חלק מהכוחות הועברו לגזרות אחרות, אבל עדיין יש פה כוחות שנותנות מענה למוסדות החינוך, לרחובות. מעבר לנוכחות של הכוחות, יש גם כן מבצעים יומיומיים, מבצע חוק וסדר, ולפני חוק וסדר אנחנו באים לביצוע מעצרים כלפי כל אותם פורעים שזוהו, ועדיין יש תיקים שעדיין פתוחים. אנחנו נמצה את הדין עם כל האנשים שביצעו פה את הפרעות במהלך האירועים האחרונים. תגיד, הדבר הכי מרכזי שבסוף צריך לטפל בו זה הנשק, זה ארגוני הפשע, זה עבריינות, זה להיכנס עמוק עמוק שם. האם אנחנו בדרך למבצעים אמיתיים, קשוחים של משטרת ישראל במגזר הערבי? אז תרם האירועים הקשים שקרו פה בלוד מתקיימים מדי יום במהלך כל השנים האחרות, מבצעי איסוף נשקים. אז אנחנו כן מגיעים לכתבי אישום וגם תפיסות של כלי נשק. אין ספק שאנחנו עושים חושבים במשטרה, וכן אנחנו נגביר את האכיפה ונגיע לאותם כלי נשק רבים שנמצאים במגזר הערבי וגם בעיר לוד. יש כבר מספר הצלחות, תפיסות כלי נשק בימים האחרונים ובכלל, כולל כתבי אישום ועוד אמצעי לחימה שנתפסו במהלך האירועים האחרונים. סגן ניצב דהן, מה אתה צריך כדי לנקות את לוד מנשק? אתה יודע כמה נשק יש פלוס מינוס, אתה יודע מה, כמה כוח צריך להפעיל, מה חסר לך כדי שהמבצע הזה יצא לדרך? כרגע מפכ"ל המשטרה תעדף את העיר לוד ואת הערים המעורבות ובכלל בכלל הגזרות בכוחות מתוגברים. אנחנו עובדים פה בשיתוף פעולה עם שירות הביטחון הכללי ויחד עם המודיעין המשטרתי, ויש פה תוכנית סדורה יומיומית, ובהחלט הכוחות שכרגע נמצאים תחת פיקודי נותנים מענה מיטבי ומבצעי. עדיין לא נטשנו את לוד, יש אמירות בקרב הציבור שלא רואים כוחות, אז חלק מהכוחות שלא רואים אותם ביומיום הם נמצאים בלילה. עובדים בלילה, עובדים לפנות בוקר במבצעים סמויים, חלקם גלויים, בשביל לתת מענה. לא הכל ניתן לפרסם, וטוב שכך, אבל אנחנו שמים את ידינו על כל המבצעים, ויש לי פה מסר לך ולכל התושבים ולכלל הציבור שצופה בכרגע, אנחנו נגיע לכל אותם מבצעי פרעות. אנחנו נגיע לכולם, יש לנו צילומים, יש לנו מודיעין, יש לנו ידיעות שאנחנו נטפל בהם, ונגיע לכל מי שביצע את אותם עבירות קשות. אוקיי, סגן ניצב שמעון דהן, נאחל לכם גם שקט, רוגע, שלווה, שהעיר תחזור לנורמליות, ואנחנו מקווים גם כמובן שתבצעו את הפעולות הנדרשות כדי להוציא את הנשק הבלתי חוקי מן העיר שלכם, ושלא תהפוך לעיר נורמלית. תודה רבה, סגן ניצב דהן. בעזרת השם, תודה רבה.